ערב טוב לכולם. אז קודם כל, אני אייל לנדסמן, אני אחד המייסדים ומנכ"ל של פוטו ישראל, ואני מאוד מאוד שמח לפתוח את הערב המיוחד הזה, ויש פה הרבה פנים מאוד מוכרים וגם חלק שלו, אז גם בשבילנו שלו. אני רוצה קצת להציג בכמה מילים את פוטו ישראל, אבל רגע, ברשותכם, אנחנו גם באמת הכנו מצגת, אז דקה, נעלה גם אותה. תעשו לי עוד פעם רק ככה עם, עם הידיים שאתם רואים, והכל בסדר? מעולה, כל הכבוד, אבל אנחנו בסוף. אוקיי, אז באמת ברוכים הבאים. עוד ערב מפגש של פוטו ישראל כחלק מהפרויקט החברתי שאנחנו מקיימים, אז אני אספר באמת כמה מילים עלינו. אנחנו מאמינים שלכל אדם בחברה יש את הזכות להשמיע את הקול שלו, ואנחנו בפוטו ישראל רוצים להשמיע את הקול של האוכלוסיות שהקולן לא נשמע. אנחנו עושים את זה באמצעות שפת הצילום. הרעיון שהקהילות שמשתתפות בפעילות שלנו מצלמות בעצמם ומספרות לנו בגוף ראשון על החיים שלהם ועל הקשיים שלהם, גם כפרט וגם כקהילה. אז למה זה חשוב הדבר הזה? כי אנחנו מאמינים שרק ביחד עם הקהילות אנחנו יכולים ונצליח לשבור היררכיות מקובעות של חזק וחלש, ורק ביחד איתם נקדם שינוי חברתי משמעותי. במהלך ימי הקורונה שעברנו, שמענו ממקור ראשון על הבדידות של אוכלוסיית הגיל השלישי, שנשארו בבתים, חלקם מפוחדים ומנותקים. היינו באמצע מספר פרויקטים שעשינו, פרויקטים של העצמה, גם בבתי אבות, גם במעונות יום, וזה גרמנו ליזום את הפרויקט חיבור מצולם. אז בחודש האחרון פתחנו 70 קהילות מקווננות למעל 1,000 קשישים שמצלמים בעצמם ומשמיעים את הקול שלהם באמצעות שפת הצילום. אז את הקהילות האלו מנחים מתנדבים, שעברו הכשרה יהודית לפרויקט הזה. בנוסף לצילום, המנחים גם מנגישים למשתתפים כלים טכנולוגיים, שאנחנו רואים בזה חשיבות מאוד גדולה ככלי לחיבור עם בני משפחתם בקהילה הקרובה. עוד פעם, דברים שלנו היום, השימוש בזום נראה לנו כל כך פשוט ויומיומי, נתקענו במאות משתתפים שהיה להם קושי רב להיכנס, ורק בזה הרגשנו הצלחה מאוד מאוד גדולה. אני באמת זכיתי ללוות הרבה פרויקטים חברתיים שלנו, אבל הפרויקט הזה הוא באמת יוצא דופן, גם בהיקף שלו, שבאמת תוך חודש הגענו למספר כל כך גדול שמשתתפים, לעשרות מתנדבים שבבת אחד הצטרפו לפרויקט, ואני חייב לשתף שבעיקר לכמות החיבוקים והחיוכים, גם זה חיבוקים וירטואליים בשלב הזה, שאנחנו מקבלים מהמשתתפים בו, שבאמת ממלאים את הלב. אז גם בימים כאלו שאנחנו חוזרים לשגרה, אלפים צעד קדימה צעד אחורה, חשוב לזכור שאלפי קשישים עדיין נשארים בבית שלהם, וחלקם עדיין מפחדים ממש לצאת החוצה. אז אני מספר לכם את כל זה, כי כדי שנוכל להמשיך בפרויקט, וכדי שנוכל לצרף אליו מאות משתתפים, שמחכים שנצרף ונפתח עוד ועוד קבוצות. אני מאוד מאוד אשמח אם תיכנסו לקמפיין הגיוס ההמונים שפתחנו, אנחנו נצרף לינק, וכל סכום שתוכלו לעזור ולתרום מאוד מאוד יעזור לנו. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות, רואים את הבן שלי רץ פה הלוך ושוב מאחורה. לא הבנתי שקופית, סליחה. אני אעביר תוך כדי. אני גם מאוד, אתם רואים פה, זה כללי על
על הפרויקט, אבל ככה כמה סיפורים של של משתתפים מתוך הפרויקט. אני רוצה להזדמנות זאת להודות קודם כל באמת לעשרות המתנדבים שלנו שקפצו למים, חלקם אני רואה אותם פה איתנו, לצוות המקצועי, למנטורים שלנו שמלווים את הפרויקט, לצוות של פוטו ישראל, שגם על הערב הזה וגם על ההתגייסות בכלל לפרויקט ובכלל לפרויקטים שאנחנו עושים. ואני רוצה להודות לאיש יקר, שהאמת שרובכם פה בשבילו, שהצטרף בשמחה ובהתנדבות מלאה לערב הזה, ואני שמח להציג בפניכם את דניאל צ'צ'יק. דניאל, אתה איתנו? שכבר ברחת. אני פה, אני פה. אה? אתה פה? אז, אז אני שמח באמת להציג לכם את דניאל צ'צ'יק, צלם בעיתון הארץ, מייסד ועורך אסיפה, בלוג הצילום של הארץ, הבלוג החשוב, אפשר לומר היחיד הרציני שיש פה בארץ. צ'צ'יק הציג במוזיאונים ובגלריות ברחבי הארץ, גם כמה פסטיבלים שלנו, עבודתו נמצאים באוספים רבים והוצגו במיטב המגזינים בעולם. אני ברמה אישית חייב לספר שדניאל בעיניי הוא מהצלמים המרגשים והחכמים שאני הכרתי, ויצא לי להכיר כמה, אז חוץ מלקבל במחיאות כפיים, לא, הם סגורים כולם. אז דניאל, תודה רבה. ואנחנו איתך. קודם כל, ערב טוב לכולם, ותודה לכל מי שיצטרך. אני אגיד כמה פרטים טכניים לגבי שאלות, לא יודע אם אייל הזכיר מקודם, אני, או שלא הייתי קשוב, או שהוא לא אמר. כל שאלות, אלא אם כן הם באמת, באמת לחוצים לאותו רגע, נא לשמור לסוף, תשלחו לצ'אט, או אייל, או מאיה, מי שמאגד את השאלות שם, יאסוף אותם וישאלו בסוף. שוב, אלא אם כן זה משהו שאתם באמת מרגישים שאתם חייבים לשאול על המקום לשמור שאלות לסוף. אז דניאל, אתה צודק, אני שכחתי, מרוב שהיה לי הרבה דברים להגיד, ואני לא נוהג להגיד כל כך הרבה דברים, אז גם תכתבו את השאלות בצ'אט, אנחנו נרכז, וגם אני אספר לך שכבר שלחו לנו המון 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 שאלות, אז בואו נראה באמת כמה זמן נשאר לנו להתקדם ככה. אני בהחלט יותר נהנה לנהל דיאלוג, אז אני אנסה אפילו לקצר טיפה כדי להשאיר את המקום יותר לשאלות. בסדר? אתה אמיתי? הלו? שומע אותי? כן, כן. אוקיי. בסדר, אז without further ado, בוא נעשה פה את השאר סקרין. אנחנו לא צריכים... רגע. שנייה. All right. יש? כולם רואים? זה בסדר? כן. יש? אייל? כן, כן. מעולה. כן, רואים. כן, okay. רואים. אז אני רוצה לקחת אתכם קצת על מסע קצת יותר ארוך מהפרויקט שהוגדר לי לדבר עליו, שזה מים קיים, או Dark Waters באנגלית, ולהתחיל בנושא הים באופן כללי. הים בשבילי תמיד היה מקום של מפלט, מקום של שקט. אני גדלתי בסמוך על הים כל החיים שלי, בהרבה מקומות, בהרצליה, בתל אביב, בארצות הברית, בבוסטון, שזאת עיר נמל, ובהמבורג שבגרמניה, שזה לא בדיוק ים, אבל זה גם עיר נמל, ואיכשהו תמיד אני מרגיש שהים הציל אותי. אני עברתי בגיל 14 מארצות הברית לחזרה לישראל, ובעצם ביום השני של בית ספר באו אליי חבורה של ילדים ושאלו אותי אם אני גולש, ואני אמרתי שלא, אמרו לי עכשיו אתה גולש, וזה בעצם היה התחלה שלי עם יחסים מאוד מאוד אינטימיים ועמוקים, עם הים שמבחינתי באמת היה איזשהו מקום של
של בריחה. אני לא סבלתי בית ספר, הייתי גרוע בלימודים ותמיד חיפשתי מקום לברוח אליו, והים תמיד היה שם, ותמיד איזה 10 דקות רבע שעה הליכה, והפריד ממני מהיבשה אל הים, שזה בעצם איזשהו חוצץ שהרחיק אותי מכל הדברים שהתמודדתי איתם באותה תקופה. דני, סליחה, אם אתה יכול רק יותר חזק, יש פה בבקשה לדבר? כן. הכל לא כל כך ברור, פשוט. תודה. יש עד. יותר טוב? אני התקרבתי קצת. כן? אוקיי. כן, תודה. יותר מאוחר בחיים שהצילום נהפך אצלי למקצוע וגם לעבודה, קיימתי המון המון מסעות, גם עבור העיתון וגם עבור העבודה האישית שלי בים. לפני 3 שנים עשיתי סדרה עבור עיתון הארץ, שבעצם נסעתי, הלכתי מהנקודה הכי צפונית של מדינת ישראל עד הנקודה הכי דרומית, תוך כדי שאני מצלם את הים. זה היה מין חקר כזה, גם לגבי תרבות הפנאי, אבל גם איזושהי חזרה אחורה, מבחינתי, למקום של ילדות ומקום של חופש. הים תמיד מהווה איזשהו מרחב מאוד מאוד דמוקרטי במדינה שהולכת ומאבדת מהדמוקרטיה שלה מיום ליום. זה מקום שאנשים לבושים פחות או יותר אותו דבר, ואיפשהו נותנים איזשהו מרווח וחופש, שביום יום ובתוך היבשה ובתוך העיר ובתוך כל המדינה, בעצם לא כל כך מתאפשר. בגלל זה איפשהו אני תמיד מוצא את עצמי פעם אחרי פעם חוזר לים כדי לחקור אותו כל פעם בצורה שונה. התמונות שראיתם האחרונות האלה הן בעצם מהסדרה הזאת שעשיתי עבור העיתון, ופה צירפתי גם כמה מספר עבודות שמתוך הסדרה Sunburn, מכת שמש, שזו סדרה שעשיתי בעקבות החום הישראלי או החום המזרח תיכוני. לא כל כך רציתי לתת לזה גיאוגרפיה של מדינה, אבל יותר של אזור, שאני בעצם הלכתי בעקבות החום וחיפשתי את ההשפעות של החום גם על האנשים וגם על המזג המקומי. יותר מאוחר קניתי גם מצלמה אנלוגית, ובחנתי את האפשרות בעצם לא רק לצלם את הים, אבל אם אני יכול בעצם לטשטש את הגבול בין לצלם את הים ומה שקורה בים, לבין החוויה שבעצם להיות בים. כלומר, להיכנס לתוך המים, גם להתרחץ, גם ליהנות מהגלים וגם לצלם, ובעצם נוצר פה איזה מצב דואלי מאוד מאוד מעניין, שאני גם חלק מהחוויה שאני בים, וגם חלק מהחוויה שאני בעצם כמתעד או כיוצר. אז פה זה כמה דוגמאות מהסדרה הזאת שצילמתי מתחת למים, קוד צולם עם מצלמה אנלוגית שהפך את העבודה להרבה הרבה יותר מורכבת כמובן, כל פעם הייתי צריך לצאת מהמים ולהחליף סרטים, וגם לא ידעתי מה יוצא לי כמובן, הייתי צריך לחזור הביתה, ויש לי גם לחזור הביתה לפתח את הסרטים ולראות איך כל העניין הזה יצא. יש פה עוד עבודה, עוד שתי עבודות מהסדרה Sunburn, כמובן שרוב העבודות שראיתם עד עכשיו זה בעצם עבודות שמבחינתי מעבוד איזשהו חופש ומראות את הצדדים המאוד מאוד יפים והנעימים של הים, אבל לים יש המון המון צדדים, ופה זה הצד הקצת יותר קשוח שלו, קצת יותר נבואתי, קצת יותר מפחיד. איפשהו הים הזה הוא גם קשור לכל הגילאים, באמת אני לא מכיר מילדים בני 2-3 עד 120 מה שנקרא, שלא מגיעים לים ויש להם איזשהו חיבור. אם זה ללכת שוב ליהנות, או אם זה ללכת לחשוב ולערער, אנחנו הולכים לשם לחגוג, אנחנו הולכים לשם אחרי שברון לב, יש שם המון המון דברים שתמונים בתוך הים ובתוך המים האלה. הים בחורף ובלילה זה אחד מהדברים שהכי הפחידו אותי ועדיין מפחידים אותי עד היום. היו לי המון חלומות שנתגוע בלב ים באמצע הלילה, וזה תמיד דבר שחוזר על עצמו פעם אחרי פעם, גם במחשבות שלי וגם במודע וגם בתת מודע, ובעצם נותן איזשהו דלק לעשייה שלי. עוד תמונה, זו תמונה אקראית, לא שייכת לאף סדרה שעשיתי, אבל שעשיתי איזה שיטוט בתל אביב וצילמתי. שוב, אני כל פעם חוזר, גם אם זה במשימה, גם אם זה עבודה משולמת, וגם אם זה משהו שיש איזשהו מגנט שכל פעם מושך אותי ומחזיר אותי לאזור הזה. פה אני בעצם הפכתי את ה... יש פה שני עבודות לדעתי של עבודה אישית, שנקראת Black Dust, אבק שחור, שזה בעצם גם עבודה אישית שעשיתי, וגם מטשטש איזשהו גבול מאוד מאוד עדין בין צילום תעודי, כלומר יש פה כמובן מובן שזה מצולם במים או בים, ובאותו זמן אין דמויות, כולם מוצלים,
וזה מעלה הרבה שאלות, ולאו דווקא מראה את הים כפי שהוא, אבל יותר שואף להעביר איזשהו רגש ואיזשהו תחושה של איום, ומשהו שאני חוויתי, שאני צילמתי, בתקופה שאני צילמתי את העבודות האלה. עכשיו נגיע לפרויקט, זה איזשהו הקדמה ביחס שלי לים שתמיד היה ועדיין נמצא אצלי בתור איזשהו קנבס ראשי בעשייה שלי. בקיץ של 2018, שנתיים, נכון? כן. בקיץ של 2018 קיבלתי פנייה מאוד מעניינת מגוף שנקרא הצלב האדום. הצלב האדום הוא גוף שבעיקרון מאוד הומניטרי, גם בגישה שלו, אבל גם בייצור של הדימויים שהוא מייצג ומייצר. צילומים תמיד מאוד מאוד ישירים, תמיד מראים את הסיטואציה כפי שהיא, ואין הרבה מקום לאינטרפטציה. והם בעצם פנו אליי אחרי שהם ראו אחד מהסדרות שהתפרסמו במוסף הארץ, והציעו לי לעבוד איתם. הם אמרו שהם רוצים לשלוח אותי לדרום סודן ולצלם את הפליטים, שזה היה אז וגם היום נושא מאוד חשוב, ואם אני מעוניין לעבוד איתם. עכשיו, אני הסברתי להם בעדינות ובקצת בפחדנות שאני לא צלם עיתונות, ואני לא חושב שאני כל כך בנוי ללכת ולצלם במקומות של הקונפליקט עצמו, ואני יכול להמליץ להם, יש המון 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 צלמים שלפני שהיו מסיימים את המשפט, הם כבר היו בדרך לשדה תעופה. לצערי הרב, אני לא אחד מהם, והייתי בטוח ששם תיגמר הפגישה, אבל אני פגשתי אותם כנראה בנקודה מאוד נכונה, והם בעצם הציעו לי להשתמש בשפה האישית שלי, להציע רעיון איך אפשר להציג את המשבר הזה בצורה אחרת. אני ראיתי עבודות של כל הצלמים הכי גדולים שצילמו את המשבר הפליטים. הדימויים חזו פעם אחרי פעם אחרי פעם על אותו תוכן. לא שאני חס וחלילה מזלזל בדימויים האלה, להפך יש לי המון המון כבוד אליהם, ודווקא בגלל הכבוד הזה אני בכלל לא בא להתחרות או לנסה לחדש בתחום התיעודי, כמו ג'יימס נאצ'וויי והרבה צלמים אחרים שתיעדו את המשבר, אבל היה איזושהי חזרתיות מבחינתי, קצת בלתי נסבלת, לא בגלל התוכן, אבל אני חושב שאנחנו באיזשהו שלב נהפכים אדישים לתמונות שחוזרות על עצמם. לא משנה כמה הן קיצוניות, לא משנה כמה הן קשות, אם אנחנו נראה אותן מספיק פעמים בחדשות, בטלוויזיה, בעיתונים, אנחנו נהפוך אדישים. אז אני הצעתי להם בעצם לעשות מסע בין ספרד, איטליה ויוון, שזה שלושת השערים הבלתי חוקיים מאפריקה אל אירופה, ושם בעצם הנקודות, אפשר לראות בעיגולים את הנקודות שהסירות מגיעות אליהם, ובעצם להתחקות ולחפש עקבות ורמזים למשבר שמתקיים. אני עשיתי תחקיר עצום לפני שנסעתי, קודם כל, סליחה, אני הצעתי להם את הרעיון הזה והם מאוד התלהבו, והם נתנו לי גם את המימון וגם את באמת גב מלא לעשות את זה, לא רק לעשות את זה בדרך שלי, אבל לעשות את זה בהיקף מאוד רציני של מספר רב של שבועות. נתנו לי מימון צנם את זה אנלוגי, שהיה מאוד מאוד חשוב לי לעבוד בסדרה הזאת עם מצלמות אנלוגיות, מכל מיני סיבות, שאם זה מעניין אתכם אני אגיע לזה בסוף, לא רוצה להיכנס כל כך לטכניקה כרגע, והתחלתי לעבוד. והעבודה הראשונה שעשיתי, אני נכנסתי לאתר של מגנום, ואני עשיתי חיפוש על הים התיכון, בארכיון של מגנום, עלו משהו כמו 2,950 היטס, על הים התיכון, וישבתי במשך, אני חושב, 3 או 4 ימים, מ-11 בלילה עד 2 בבוקר, ועברתי על כל תמונה ותמונה. היה איזה רגע שבת זוג שלי התעוררה ב-1 בבוקר, ניגשה לסלון, ראתה אותי עובר על תמונות ככה, לא הבינה בדיוק מה אני עושה, אבל אני כבר ראיתי במשימה ובאיזשהו מסלול מאוד מאוד ברור, שזה מה שאני הולך לעשות, וזה מתחיל בתחקיר, ושמרתי כל התמונות של מגנום שחשבתי שהן רלוונטיות ויכולות לשקף מבחינתי את ההלך רוח של המשבר. את התיקייה הסופית היה בערך 50 תמונות אחרי שעברתי על 3,000, באמת המון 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 חומר נהדר וחזק שנתן לי דלק ואיזושהי מוטיבציה חזקה לגשת לפרויקט הזה בדרך שאני רוצה. בדרך שרציתי בעצם לגשת לזה, זה בעצם לתעד את הים ולחפש לאו דווקא את השאריות או את הרמזים הברורים של המשבר, אבל איזושהי אינטרפטציה פואטית למה שקורה עכשיו
או מה שקרה אז וגם קורה עכשיו, לגבי הטרנספורמציה של המעבר המאוד מאוד גרנדיוזי הזה בין יבשת אפריקה לבין אירופה. כמו שאתם רואים, עבדתי כמעט הכל בשחור לבן. אני חיפשתי ים סוער וים גואש ואיזשהו ים מאיים. היה לנו בעצם, לנו אני אומר בגלל שהייתי גם אסיסטנט שעשה וידאו, אורן ישראל שעשה עבודה נהדרת, היה לנו בהתחלת המסע, זה בעצם היה ספטמבר 18, קצת מזל רע במרכאות, היה לנו מזג האוויר טוב מדי, המשמעות שזה אומרת, שמה שאתם רואים פה לדוגמה בתמונה הזאת, שזו תמונה שצולמה באמצע היום, 11 בבוקר, שמיים די כחולים, ומה אני עושה עם זה? כלומר, הים נראה יפה ושקט ויחסית שמח, ויש שם נופשים על החוף וכולם במצב רוח טוב. איך אני הופך את הים הזה מים יפה, רגוע, שמח, לים יותר גואש ומאיים שמשקף את מהות הפרויקט? אז אמרתי מקודם שלא רוצה להיכנס להיבטים טכניים, אבל פה בגלל שהטכניקה כל כך מתחברת עם הרעיון, אני הלבשתי, אני כן אכנס לזה, הלבשתי פילטר של 10 סטופים ND שמוריד את כמות האור, ובעצם מאפשר חשיפות ארוכות מאוד באמצע היום של בין 4 ל-8 שניות, וככה הפכתי יום די בהיר ונחמד ליום סוער, שבעצם מציף את השאלות שרציתי לגבי הפרויקט. הנקודות שבחרנו היה להם קשר למשבר עצמו. זה לא שהסתובבנו באיזשהו אופוריה, מה שנראה יפה או מה שנראה מעניין, עוצרים ומצלמים. היה לנו מפה דומה מאוד לזאת שהראיתי אותם בהתחלה, שציינה את הנקודות בהם אנשים נעלמו, סירות התהפכו, אנשים איבדו את החיים שלהם, איפה הצירים הכי מסוכנים, כמו התמונה הזאת שצולמה בדיוק בחיבור בין הים התיכון לים האטלנטי, שזה בעצם על הקצה של ג'יברלטר. זה אזור מאוד מאוד מתעתע מבחינה הזאת שאתה רואה את הצד השני, אתה רואה את אפריקה במרחק, באמת, זה נראה כאילו שחיין טוב יכול לשחות את הדבר הזה ב-8-9 שעות, ומצד שני זה אחד מהאזורים הכי הכי מסוכנים, בגלל ששני הימים מתחברים ביחד ויוצרים המון המון מערבולות ואיזשהו אי יציבות בים, אז היו שם יחסית מעט ניסיונות לחצות, אבל המון עבדות. היה הרבה שיקולים האם להוסיף את האינפורמציה הזאת, כן או לא, לסדרה הסופית. אני החלטתי להשאיר את הסדרה הזאת כמה שיותר פתוחה, כמה שיותר ניתנת לפרשנות ולשאלות, ולא לשים את לא יודע אם זה מובן מאליו, אבל לא לשים איזשהו כיתוב שמזכיר את הגיאוגרפיה שהתרחש, שבו צולמו התמונות. באיזשהו שלב בפרויקט הרגשתי שרק לצלם את הנקודות האלה, או רק לצלם תמונות, זה קצת התייפייפות מצידי. אני צריך טיפ-טיפה במרכאות ללכלך את הידיים ולרדת קצת יותר לעומק של המשבר, ואמרתי שאני חייב לפגוש חלק מהפליטים ולדבר איתם על חציית הים. דיברתי עם המרכז לצלב האדום בישראל שיסדרו לי כמה מפגשים, וככה יצא שסידרו לי משהו כמו 4-5 רעיונות. אני לא אגיד בדיוק רעיונות, כי אני לא מגיש את עצמי עיתונאי חוקר, אבל זה יותר היה שיחות. כולם פה, האנשים שאתם רואים, שתראו פה בתמונות הקרובות, זה די ילדים, אנשים, הבחור הזה הוא בגיל 21 או 22, פחות או יותר ניהלנו מה שאני קורא שיחות בר, כאילו אנחנו יושבים על הבר עם בירות ומדברים, ובעיקר, או אך ורק יותר נכון, שאלתי אותם על החצייה שלהם של הים, לא על ההשתלבות שלהם באירופה, לא מה היה להם בבית, לא כל הדברים שהרבה אנשים והרבה כתבות חקרו, אותי עניין כמה זמן קרה לחצות, מה קרה שם בעצם, ונורא נורא סקרן אותי בעצם מה קורה במעבר שם, זה היה איזשהו משהו מובן מאליו שאתה יוצא מאפריקה, חלק מגיעים, חלק לא, ובזה נגמר הסיפור. אבל מאוד סקרן אותי מה הייתה החוויה שם, והיו שם סיפורים באמת מדהימים על האנשים האלה שהים בשבילהם, לפני המסע הזה, זה היה מקום של חופש ושל שקט, והרבה דברים שדומים לדברים שדיברתי מקודם, שהם דברים שרלוונטיים אליי, ואחרי החצייה בים, ואחרי חוויה מאוד קשה שהייתה להם,
שהרבה מהם איבדו חברים וקרובי משפחה, פתאום היה מקום של טראומה, מקום שהם לא יכולים לחזור אליו, לא יכולים אפילו להסתכל עליו, בטוח לא לחזור ולהיכנס אליו. את רוב האנשים האלה צילמתי, את הפליטים צילמתי במרכז של הצלב האדום, האישה הזאת היה לי קצת יותר, סליחה, היה לי קצת יותר זמן איתה, היא אימא לבן שנעלם בים, איבדה אותו בעצם שנה לפני, בעצם אף לא מצאו את הגופה ולא מצאו אותו, אז היא עדיין במצב של אמונה והמתנה שיום אחד הוא יחזור, וזה בעצם הייתה הנקודה האחרונה שהוא בעצם היה אמור להגיע אליה והקשר איתו ניתק. שוב, אני חוזר אל החופים. פה גם עבדתי עם חצובה ועם חשיפות קצת ארוכות, כדי גם להמחיש איזשהו העלמות או איזשהו מסתורין, איזשהו סימני שאלה, איזשהו תחושה שעברה בי, הדיסוננס הכמעט הבלתי נסבל הזה, בין חופי הים שאנשים יושבים, קוראים ונהנים, ובמרחק באופק, במרחק של כמה עשרות קילומטרים, אנשים נאבקים על החיים שלהם. זו תמונה שרציתי שתראו, במקרה או לא, לפני שלושה ימים, מי שיודע, היה די-דיי, שזה בעצם הפלישה לנורמנדי. התמונה השמאלית למטה זו תמונה שאני צילמתי, והתמונה הימנית למעלה זה מר רוברט קאפה, למי שמכיר, אני מקווה שכולכם מכירים אותו, אחד מהצלים הגדולים והמייסד, אחד מהמייסדים של מגנום. אחד מהתמונות שעברתי להן זה היה התמונה הזאת, וממש התחקיתי אחרי האסתטיקה המלחמתית שבתוך המים האלה שיש דם ואיזשהו מוות ומאבק והרבה הרבה קונפליקט. אחד הדברים שנשאלתי, ויותר נכון נאבקתי בהם, או יחד עם השאלות בא המאבק, או להפך, הוא כמה רחוק אני יכול ללכת עם השפה האישית שלי, ועדיין להשאיר את הפרויקט הזה הומניטרי. לאן הוא שייך? האם הוא שייך לעולם האומנות? האם הוא שייך לעולם הדוקומנטרי? האם הוא שייך לעולם ההומניטרי? ואני חושב שהשאלות האלה רק נתנו לפרויקט הזה עוד כוח. אני לא חושב שיש תשובה חד משמעית, וטוב שכך. אני חושב שהדיון עצמו, מה הקשר בין התמונה הזאת לפליטים, היא שאלה רלוונטית, למרות שהשאלה, יש לי גם תשובה אליה. התמונה הזאת צולמה במגדל אור, באותו מקום שהזכרתי קודם, בקצה של ג'יברלטר, שמשקיף לאפריקה, כמובן של מגדל אור, וכל המשמעויות שתמונות בו הן ברורות. אז אני חושב שהצורך היום לשנות את השפה באמת להרחיב את הסטוריטלינג ואת הסיפור למקומות גם אישיים וגם רלוונטיים חברתיים, מבחינתי זה צילום היום. כפי שהתחלתי להגיד, ואני לא חושב שהשלמתי את הסיפור הקצר הזה בספטמבר, המזג האוויר היה טוב מדי, אז חלק מהמקומות באמת השתמשתי באיזשהו טריק, אם אפשר לקרוא לזה טכניים, אבל התקשרתי חזרה לצלב האדום, וביקשתי מהם בעצם לחזור לארץ לחודש וחצי כדי שהחורף יכול להיכנס קצת, ואז שוב לחזור לאירופה, שהמזג האוויר יותר קשה ויותר משקף את מהות הפרויקט. הם הסכימו, גם הטיסות אז היו יחסית זולות, אז מבחינת תקציבית זה לא היה ממש בעיה, אז בעצם חזרנו בסוף ספטמבר לארץ, חיכינו 4-5 שבועות, מה שגם אפשר לעבור על חומרים, ולעבוד על איזשהו נרטיב, ולהתחיל לראות איזשהו סיקוונסינג לגבי התמונות, וגם אפשר לחורף להיכנס. אז בעצם שחזרנו חזרה, היה מזג האוויר שהרבה יותר טעם את רוח הפרויקט. פה זה קיר שצילמתי גם לאורך הדרך, איזשהו התקלות והתקלפות של הצורה של אירופה ושל העולם, שאני מרגיש, אני מרגיש, זה פשוט קורה, העולם משנה צורה היום, מיום ליום, זה עוד יותר נכון היום ממה שזה היה אז, ושאני עובד על פרויקט, אני חושב שכל אחד שעובד על פרויקט שהוא מספיק מתעמק בו, אז הוא יכול למצוא סמלים ודימויים רלוונטיים גם על קיר מתקלף ועל כל מקום שהוא לא יסתכל עליו.
אנחנו לקראת הסוף פה, אני נתתי כמה, הבאתי כמה דוגמאות על הפלטפורמות שהעבודה הזאת נחתה, כמובן שגם לי, אבל גם לארגון שתמך בי מאוד חשוב, התודעה הרחבה שהפרויקט יקבל, אז אני ראיתי מחויבות מאוד גדולה לא רק לחזור לארץ ולגבש גוף עבודה משמעותי, אבל בעצם החלק ב' של העבודה זה להוציא אותה החוצה, להגיע למגזינים גדולים בעולם, לפרסם את העבודה, להציג אותה בכל דרך ובכל במה שראויה ומייצגת את זה כמו שצריך, כמובן, אבל לייצר כמה שיותר תודעה לגבי העבודה. בגלל שזאת הייתה זווית שונה אישית, היה, אני לא אוהב את המילה שיווק, אבל בסופו של דבר זה שיווק, היה מאוד מאוד קל לשווק את הגוף העבודה הזה, כמעט לכל מי שפניתי, אם זה היה בחול, זה עיתון גרמני מאוד גדול, או ברמה המקומית, מאוד מאוד התלהבו מהפרויקט ומהחיבור בין הצילומי נוף לבין העדויות של הפליטים. פה העבודה קיבלה איזשהו ייצוג של עבודת אומנות, אני לא אתרגם את הגרמנית בעיקר כי אני כבר לא זוכר מה כתוב, למרות שבזמנו זרקתי את זה לגוגל טרנסלייט, אבל זה בעצם יוצג כעבודת אומנות וכעבודה של יוצר, ובעיתון שאני עובד בו, עיתון הארץ, זה הוצג כעבודה הרבה יותר דוקומנטרית, הרבה יותר תיעודית, הרבה יותר חברתית, ובהתחלה זה קצת, עשה לי קצת מוזר, אני יכול להגיד, אבל יותר מאוחר, אחרי שראיתי את הפריסה הרחבה שהפרויקט הזה קיבל, מבחינת הפלטפורמות השונות, אני דווקא שמחתי וחשבתי שזה מקסים ומאוד חזק, שזה בעצם יכול להיות שייך לכל העולמות האלה. ובסופו של דבר זה איך הצופה חווה את זה, אני יודע מאיפה העבודה הזאת צמחה, אני יודע שזה בא המון המון עמוק מתוך דברים שנמצאים אצלי, אבל אם זה נוחת בעיתון ומקבל ייצוג של עבודה דוקומנטרית, וזה מרחיב את התודעה של המשבר, אז מבחינתי הצלחתי, ויותר מזה, זה פשוט פתח עוד דלת ועוד חלון לחשיבה איך ליצור גוף עבודה שיהיה רלוונטי לכל מיני פלטפורמות. זה בארץ באנגלית, זה בעצם שילוב של חצי-חצי, זה גם מוצג כעבודה חצי דוקומנטרית וחצי חצי תיעודית דוקומנטרית, וגם הייתה הרבה התייחסות לזה שזה בעצם בא ממני ולדרך ההסתכלות שלי. והבמה האחרונה, שמבחינתי כמובן זה תמיד הכי כיף והכי מרשים לראות, זה בתוך גלריה, שזה הושק לצד ספר בהוצאת קירר ורלאג, שהן הוצאה נהדרת גרמנית, שעשו ספר מזה. הם לקחו את זה על עצמם להוציא את הספר הזה, כי שוב זה פרויקט הומניטרי, אז הם הרגישו איזשהו צורך גם מצידם לתמוך ולתת רוח גבית לפרויקט הזה, זה כבר ספר שני שאני מוציא איתם, וזה הושק בצמוד לתערוכה בגלריה ביפו, גלריה אלמסן. אז שוב אתם רואים את המגוון הרחב מאוד של במות שזה יכול להגיע להם. תודה רבה. תודה, דניאל. אתם מוזמנים לכתוב שאלות. אני חייב לספר לך שנראה לי שהם היו מאוד מרוכזים, אז אתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט, לא לפתוח. אבל אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות גם שכתבו לנו וגם בשורה שמעניינים אותי. אז אני מסכם פה איזה כמה שאלות, כי שני הנושאים העיקריים שעלו, זה אחד על הסיבות לצאת לפרויקט הזה, ואם בחרת את הפרויקט, שהוא בחר אותך, אבל נראה לי סיפרת על כל התהליך שהוא מרתק. אבל עלו הרבה שאלות על נושא, על ההשפעה של פרויקט כזה. במיוחד שהתחלת וסיפרת שנעשו הרבה מאוד פרויקטים, והופצו ודובר, וזה נושא שאני חייב באמת לשתף שהוא גם מאוד מעסיק אותי וגם אותנו בפוטו ישראל, האם פרויקט כזה שבהחלט מייצר המון המון אמפתיה ובגלל האסתטיקה המדהימה שלו והרגישות, דיברת שהוא, לתחושתך הוא פתח דלת או חלון, אז האם מעבר לאמפתיה איזה הנאה לפעולה אתה מרגיש שהדברים האלו עושים, ודבר על הפרויקט ואולי גם תוכל להתייחס לזה גם על כי הוא דבר יותר גדול, ואם הוא
הוא צריך לייצר שינוי, הוא צריך להגיע לקובעי מדיניות, האם עצם זה שהכל שהעמותה שעשית בשבילה, זה החלק שלה. אז זה נושא שמאוד, גם לא הרבה שאלות וגם אני מודה שמאוד מעסיק אותי. אוקיי, אז קודם כל, יהיה לי דברים טיפה למבעשים להגיד בעניין הזה, או אני לא יודע אם מבעשים, אני פשוט חושב שזאת המציאות. הצילום עצמו, פר צילום, אני לא חושב שיש לו כוח. אני לא חושב שתמונה של ים יכולה לשנות תודעה, אני לא חושב שמישהו שנגד ההגירה הזאת ייכנס לתערוכה שלי או יפתח את הספר ויגיד, וואלה, לא חשבתי על זה. אתם יודעים מה, הם גם בני אדם ואולי יש דרך אחרת לחשוב על זה. מה שכן, הפרויקטים האלה יש להם פוטנציאל אדיר להזרים כספים גם באחריותי וגם באחריות הארגון שעבדתי איתו, ולהעלות תודעה בקרב אנשים שיש להם כסף ויש להם דרך לממן. ומה הכוונה שלי במקום? שאני אלך ואני אמכור פרינט ונגיד 4,000-5,000 דולר, ואז אני אגיד, וואי, מכרתי איזה כיף, שים את הכסף בכיס שלי ואלך לחגוג, למה שאני לא אחשוב על מודל אחר של 50% מההכנסות ילכו לארגון הזה, או 80% מההכנסות ילכו לפה או לשם. אני חושב שכל הצורה והגבולות של מהו פרויקט, ולא רק ללכת ולצלם 40-45 תמונות מוצלחות ולקרוא לזה סיפור, איפה אתה ממסגר, איפה אתה שם את הגבולות של מה אתה רוצה לעשות עם זה. וזה כבר עניין של מודלים כלכליים, וזה כבר עניין לאנשים שאתה מכיר, וזה גם עניין של רצון טוב. כמה אתה באמת רוצה לגרום טוב לחברה, כמה אתה באמת רוצה לתרום חזרה לנושא שאתה בעצם עסקת בו. כי אחלה לשבת עם עצמות שלך ב9 בבוקר באיטליה, ולשתות את האספרסו שלך ולראות את הים. באמת, באמת שזה כיף, אני לא יכול להתכחש לזה. אבל גם צעדים שעשיתי אחרי זה, היה לי איזשהו מבוכה כלפי הדבר הזה, אמרתי, יש לי פה איזשהו מחויבות, כדי להחזיר לחברה, גם מי שתמך בי, אבל גם כי יש פה אג'נדה, ויש פה נושא מאוד מאוד רציני, אנשים שמאבדים את החיים שלהם, אנשים שנקלעים לקשיים, ואני פגשתי עם אותם פנים מול פנים, אני יודע שזה קלישה, אבל הם בדיוק כמונו, אין שום הבדל חוץ מגורל של הקוביה שזרקו ואיזה מספר יצא. אז אני רוצה עוד להקשות, ברשותך, הנקודה הזאת. בואי נעון. שקצת דבר על הנושא הזה של שבירת ההיררכיה, של החלש והחזק, שאנחנו הרבה פעמים כצלמים, עצם זה שאנחנו באים לצלם קהילות יותר מוחלשות, או במצוקה נקודתית אפילו כרגע, מערכת היחסים היא מאוד מאוד ברורה. מעבר לנושא הכלכלי וההפצה, ועצם אפילו האירוע הזה שאנחנו עושים, בעיניי כל דבר כזה הוא חשוב, אני יותר מעלה את זה בשביל השאלה, זה לא, כמובן לא, יש בו המון המון יתרונות. הפער בין המצוקה והקושי שאתה מדבר על חוף הים לבין הגלריה המושקעת בהדפסות ובמסגרות ולבין הספר המעוצב, יש פה תהום. ומעניתי לשמוע איך אתה מרגיש על התהום הזה. קודם כל, אני לא חושב שזה תהום ללא סוף. תהום יש בו משהו, במילה הזאת יש איזה משהו חשיכה. כן, בהחצנה. כן. אז שוב, אני חושב שגם אם אנחנו מתייחסים לאירועים של השבועיים שלושה האחרונים בארצות הברית וברחבי העולם, כל השיטה הקפיטליסטית והחזירית שרק כמה שיותר לי, היא צריכה להיסדק ולהישבר איפשהו. בטוח גם בעולם האומנות, בעולם הצילום קצת במצוקה, אבל זה באמת מקומות שאנשים שיש להם יכולות בדי ויותר כדי לתמוך. ואנחנו כצלמים ויוצרים, יש לנו את היכולת לגשר ולתווך בין שני הצדדים. כלומר, יש לנו המון המון אחריות והרבה יותר יכולות אולי ממה שאנחנו בכלל מאמינים. ואם אנחנו משאירים את זה באיזה צמצם צילמת את התמונה הזאת, אנחנו לא נגיע רחוק. אבל אם אנחנו ניקח את הסיפור הזה ובאמת נשתמש בו, כאילו לא לגמרי שלי, אולי זה גם איזשהו יומרה, אבל הוא איזשהו חומר כזה שאפשר להשתמש בו, איזשהו דגל או איזשהו מסר או איזשהו מכתב, אני חושב ש... הלכת לי לאיבוד. אני חושב שיש פה המון המון פוטנציאל גם להרחיב את השפה הצילומית, שזה דבר חשוב ברמה ההיסטורית, אבל הרבה יותר חשוב מזה, להוריד מההפרשים המאוד גדולים האלה, בין הגלריה עם הקיר הלבן לבין הרחוב המתונח או whatever. אז לפני שאני מבטיח לכולם, שאני אשאל את דניאל על הצילום האנלוגי ועל השחור לבן, וגם יש לו תוכנות מומלצות, וזה לגיטימי כל השאלות האלו, אבל לפני זה, אז כמה שאלות קצת על רגש, שאלה מאוד יפה, אם את
הפרויקטים האלו גרמו לך להפסיק לפחד מהים? לא, לא, להפך. להפך? ממש להפך, אחרי ששמעתי את הסיפורי גבורה המסויתים של הפליטים, ומה זה אומר להיות ב-12 בלילה על סירה שמתהפכת, ואתה צריך לבחור את מי להציל, זה לא בדיוק מהלך של ריפוי. ומישהו שהשאלה גם מאוד יפה, שאלה על המעורבות הרגשית והיחס שלך כשאתה מצלם את הפרויקט. אני חושב שזה, לא יודע אם הוא שאל את זה נקודתית לפרויקט הזה או בכלל, אבל זה... לגבי הפרויקט הזה זו שאלה מאוד מאוד רלוונטית, לגבי השאר זו שאלה הרבה יותר קלה. פה שוב אני חוזר על הקונפליקט המאוד מאוד קשה הזה, שאתה מעמיד חצובה או אתה מוציא את המצלמה הפנורמית שלך, לא משנה איזה מצלמה, ואתה חושב קומפוזיציה, פיתוח, אובר, אנדר, איך אני הולך לפתח על זה, ואתה נכנס לעולם הזה שהוא גם מאוד מאוד משחרר, ובאותו זמן אתה זוכר באיזשהו תוכן ובאיזה רעיון, איזה משבר כבד אתה עוסק בו, זה יוצר איזשהו קונפליקט מאוד קשה. אז אתה חוזר, הרבה פעמים חזרתי חזרה למלון, ולפני השינה זה כזה משהו שבאמת באמת איזשהו התנגחות כזאת מתמדת. ובעבר זה היה הרבה יותר קל, כי אם אני מצלם את החום הישראלי שההשראה שלו זה ילדות וזהות וכל מיני דברים כאלה, מותר לי לעשות מה שאני רוצה, אין פה שום חשבון לאף אחד. אבל פה יש פה איזושהי אחריות נוספת ששזורה בתוך הסדרה הזאת, שאי אפשר להתנהג בחוסר אחריות. שאלה נוספת, שהיא גם בעיניי גם טיפה רגשית, למרות שהיא טכנית, את שאל מה המטרות שלך בצילום חברתי, והאם צילום חברתי מפחית מהאסתטיקה. אז אני רוצה לשאול את זה בצורה קצת אחרת, יש טענה מאוד גדולה שאומרים שאחד הבעיות של צילום חברתי, אוקיי, צילום חברתי זה מילה גם מאוד גדולה, צילום דוקומנטרי, אקטיביסטי, שהוא משתמש בכלים של אסתטיקה, אז הוא בעצם, יש בו איזה משהו שהוא מאוד מייפה, והוא לא מספיק בועט הרבה פעמים. אז נקודה מעניינת על האסתטיקה ובועט. אוקיי, רוצה לעשות רדוקציה לשאלה אחת יותר ככה, כי אני קצת... אני חושב שיש באחד כמה אסתטיקה מגבילה אותך אפיים ב... בתור צלם שבא גם מעולם האומנות, ויש פה איזה משהו מאוד, מאוד ברור, ואם אתה חושב שיש לפעמים צילומים שיש בהם המון אסתטיקה, פוגעים באווירה החברתית. בעבודה האישית שלי, אני מקווה מאוד שלא. אחד מהמחמאות הכי גדולות שקיבלתי באופן גורף, אנשים שיצאו מהתערוכה, אף אחד לא אמר לי שזו תערוכה יפה. שזה כאילו היה מין... הוצאתי אוויר לרווחה כזה, אמרתי, הרבה אנשים אמרו שזה מערער, זה מפחיד, זה מטלטל, אבל מאוד מאוד פחדתי מייפוי המציאות ולהפוך את זה למשהו יפה. האם זה תערוכה אסתטית? כמובן שכן, יש פה איזשהו, איזה פיתיון כזה שאתה מנסה להכניס אנשים עם איזה חוק של איזשהו אסתטיקה שמכניסה אותם פנימה, ואז משם בשאיפה מחשבות ואיזשהו הרחבת תודעה מתרחשת. האם אפשר ליפול למלכודת של, ואם יש צלמים שאני חושב שנופלים למלכודת הזאת? חד משמעית, כן. אי אפשר להגיד לכל פרויקט, זה חברתי, וזה שזה יפה, זה הקונפליקט הנורא מעניין הזה בין היופי למשהו נוראי. זה לא תמיד עובד, לפעמים משהו פשוט יפה מדי, והמסר לא עובר. ברוננסקי, שהוא צלם מטורף בעיניי, יש לו עבודות שאתה מסתכל על זה, ואתה אומר, וואלה, איזה מזל שיש נפט בעולם הזה. זה כל כך, כל כך יפה, שזה לא צובט בכלל, אין בזה שום דבר שבאמת מערער אותך. אז אתה אומר, אוקיי, זה נורא יפה וזה נורא, אבל שם זה נגמר, כי זה פשוט יפה מדי, והיופי הזה כובש אותך. לא כל העבודות שלו, אגב, הוא צלם מדהים, ויש לו הרבה דברים באמת מדהימים, ולפעמים אני חושב שהוא חוצה את הגבול. שאלה מאוד מעניינת גם, שמדברת לא דווקא על הפרויקט הזה, על השאלה מה מריץ אותך, איך אתה שומר, על מה שומר אותך פעיל לאורך זמן. אני חושב שזה אתגר מאוד גדול גם בימינו וגם בכלל כיוצרים לעבוד. קודם כל, המקצוע שלי או העבודה שלי, אפילו לא אקרא לזה מקצוע, זה דרך חיים, היא מקצוע של מניה דפרסיה, אין בכלל מה להגיד. יש תקופות שאין השראה, אין מה להגיד. בתקופת הקורונה, במיוחד בהתחלה, עברו 3 שבועות לפני שהוצאתי את המצלמה. ראיתי באינסטגרם את האנשים עם המסכות, מצלמים את האנשים עם המסכות, את הרחובות הריקים,
זה לא דיבר אליי, זה ביום כיפור יש רחובות ריקים, אנשים במסכות יש בסין כבר 50 שנה, שום דבר לא באמת עורר אותי. ואז זיהיתי איזשהו שינוי במרחב הציבורי, שהפסיקו לפרסם וראיתי פתאום את המגדלים השחורים האלה שיועדו למועדים לפרסום, שהורידו את כל הפרסום בגלל שאין כבר חשיפה, וזה פתאום הבליק נורא, וממצב של עייפות, חוסר רצון לחיות, פתאום יש משמעות והכל פורח, ועשרה ימים כל מה שאני חושב, חולם, אוכל ורוצה לעשות זה לצלם שלטים שחורים. אז זה בא והולך. אם להגיד שתמיד יש לי תקווה שהדבר הבא יבוא, לא, כל פרויקט הוא הפרויקט האחרון שלי, אבל הם תמיד באים איכשהו. מעולה, ועוד שתי שאלות, זו שאלה שלי עכשיו, על, אתה יכול לספר קצת באמת על טיפה על הבלוג ועל ה... על ה... קושי אולי, או אולי לא קושי, אולי זה קל להיות בעצם בשני תפקידים שהם לא תמיד משלימים אחד את השני. יש את הצלם שאתה מאמין בעשייה שלך, ויש להיות עורך של בלוג, שזה משהו הרבה יותר גדול ומורכב, וזה מאוד לא מובן מאליו, למרות שזה, אני מכיר את זה באמת בהרבה מקומות בעולם, שהעורכים הם גם צלמים, וגם מסיבות של פרנסה, וגם באמת כי הם מניעים והם יוזמים את הפרויקטים האלה. אז על המקום הזה אני מאוד אשמח לשתף. קודם כל, היה לנו שיחה מרתקת על זה לפני יומיים, שלושה, ובאמת מה מציגים ואיך בוחרים מה להציג ומה לא. אם הייתי מציג את רק מה שהיית צילום שנותן לי השראה ושמדליק אותי, אני חושב שהיה מעט מאוד צופים בבלוג, וספק אם הוא היה מחזיק. אני יותר מסתכל על המושג עניין לציבור, תוך כדי כמובן התחשבות בטעם שלי ואיזה מסר הפרויקט הזה עלול להעביר, ורוב הפרויקטים, מי שעוקב אחרי הבלוג ומכיר את הבלוג, הם מתעסקים מאוד מאוד בצד האנושי, בצד החברתי, מעט מאוד לא בפוליטיקה ברורה. אני חושב שהוא בא להציב איזשהו שאלות, והמהות שלו, צמחה, היוזמה הזאת, צמחה מתוך רצון, בסופו של דבר לפרגן לצלמים שלאו דווקא מצליחים להגיע לחשיפה, בגלל, לאו דווקא בגלל חוסר יכולת, בגלל חוסר קשרים חברתיים, או חוסר קשרים מקצועיים, או לא רוצים ללכת לפתיחות, או לא רוצים לעשות את כל הדברים שלרוב צריך לעשות כדי להצליח בתחום הזה. ופתאום תורי פרויקטים מדהימים, שלא הגיעו לשום מקום, שלא היו מביישים אף מוזיאון בעולם. וזה מדהים לתת לדבר הזה במה, זה נותן איזושהי תחושת שליחות מאוד רצינית. או נהפוך, יש פרויקטים שבאמת אולי לא ראויים להיות מוצגים בחללים, אבל הם בהחלט ראויים להיות מוצגים בבלוג או באונליין. אני חוזר לעניין, לא חוזר, לא דיברתי על זה, אבל לעניין של מה זה צילום טוב ומה זה צילום רע. ואני חושב שהיום הסיפור בשבילי הוא כל כך הרבה יותר חשוב מאשר צילום בודד כזה או אחר. נשלחו אליי בתחילת הבלוג, ממש חצי שנה אחרי שפתחתי את הפלטפורמה, 10-12 תמונות מזעזעות. הייתי מראה לך אחת, הייתי אומר לי, למה אתה מציק לי? זה כל כך לא מעניין. אבל זה היה איזה 12 תמונות של בחורה ששברה את הגב והייתה מרותקת למיטה בבית חולים, וכל מה שיכלה לעשות זה לצלם את המרחב האישי שלה במשך התקופה הזאת, מי שנתן לה שלושה סרטים, והיא צילמה את זה עם מצלמה אנלוגית, אז רואים את הפנס שלה בבית חולים, ורואים את האוכל המגעיל, ורואים איזה יד כזאת, תמונות אחת-אחת נוראי, ממש ממש לא מעניינות, וביחד זה סיפור ממש ממש מרגש. אני חושב באמת, אני מזדהה עם המילה שליחות שאתה מציג, אני חושב שזה, השליחות היא גם מתבטאת בתקופה, בזמן הארוך שזה קורה, זה כל כך במובן מאליו, אני מכיר את זה גם מהצד כמה פוליטיקה וכמה לחצים יש את הדברים האלו, ונשמר פה משהו מאוד, מאוד נקי ויפה, ואני חושב שהשליחות היא גם, וזה שהצלחת קצת אולי אפילו, כי זה משימה מאוד קשה, להעביר את הרעיון של גוף עבודה, של סדרה, ברוב הפרויקטים שאתה מציג, מה שלרוב הצלמים זה לא מובן מאליו, אבל היום אנחנו מחפשים באמת לא את המילה הבודדת, אמרנו שצילום זה שפה, לא את המילה הבודדת, אנחנו מחפשים שמישהו יגיד משהו, שיביע משהו, ושזה צריך את המשפט. וזה באמת נחשב מהלך מאוד מאוד חשוב, שיש לך חלק גדול בו.
אז זה שתי שאלות אחרונות. אחד, מאיזה צלמים אתה שואב השראה? האמת שלאחרונה, בשנה, שנתיים האחרונות, אני כבר כמעט שלא מסתכל על עבודות של צלמים אחרים. הרוב בא מחלומות, מסרטים, משיטוט, אבל לתת תשובות קצת יותר קונקרטיות, טרנד פארק הוא אחד מהשראות הכי גדולות שלי בחיים, צלם אוסטרלי, למי שלא מכיר אותו, מאוד מאוד ממליץ להיכנס ולחקור עליו. אתם גם תראו חלק מההגבלות בין האסתטיקה שאני עובד איתה, שאולי גנבתי לו חלק מהדברים כדי להוסיף לסלט שלי. זה בעיקר השם העיקרי שיש כמובן כל כך הרבה רשימות אינסופיות, אבל הרשימה אינסופית, אבל הוא בהחלט הגורם. אפשר לחזור על השם שלו? אפשר לחזור על השם? אפשר אולי לרשום את זה בצ'אט, ואז אתם תראו. אוקיי. זה באנגלית. אוקיי, ושאלה האחרונה, תוך כדי שאתה כותב, כדי שלא נעכב את האנשים, אני מסיים באמת בשמונה. אז באמת היה המון שאלות על הצילום אנלוגי וצילום שחור לבן, ומעבר לשאלות הטכניות, בכל זאת זו שאלה, למה בעידן שיש אייפון כל כך משוכלל, מה נתקעת? לא נתקעתי, להפך, הלכתי אחורה. יש לי מצלמה דיגיטלית ואני עובד איתה בשביל העיתון, ואני גם יוצר איתה חלק מהדברים. יש פרויקטים שאני חושב שהיא מאוד מאוד נכונה, אני לא איזשהו בן אדם שנחז בעבר באיזשהו במים, אני חושב שלכל סדרה, לכל קונספט יש את הכלי שמתאים לו. איפשהו הים מתחבר לי עם איזשהו ערעור, עם איזשהו מדיטציה, עם איזשהו שקט, שלא תואם את העבודה הדיגיטלית של לצלם 500 תמונות ולבחור אחת או שתיים או שלוש שיצאו כמו שצריך. יש הרבה תמונות שנפגעו, עבדתי איתם אנדרים עם פיתוחים יתר כדי להקצין את הגרין, יש תמונות שנפגעו בגלל שהם נסרקו במצלמות אבטחה בשדה תעופה, כל מיני טעויות שאני נורא נורא אוהב, שפשוט החיים המודרניים שלנו משפיעים על הסרטים והם הופכים את העבודה הרבה יותר מעניינת ודינמית ומפתיעה. דניאל, המון תודה, היה מרתק. אני, למרות שהכרתי, נהניתי ולמדתי, אני מקווה שגם לכם. יכולים לפתוח את ה... גם עכשיו ולהגיד תודה רבה בקול, ונופף בידיים. אני רק מבקש... תודה רבה. Thank you. תודה רבה.